אז כאן גילי. ויובל. ואנחנו הגענו ל... יוגו! שיבו, נסענו לפה שעה. אבל חוץ מהכפיים, מגיע לנו קלוריות. יש פה עדשים כתומות, אבל זה לא עדשים כתומות. יו, זה נראה פשוט מעולה. זה טבעוני. מחיית כף אחת לקובי. מלא אחת, מגיע מלא! תודה. אוי, מריח מעולה גם. מריח כמו גויאבה, וזה פשוט טעם מדהים. זה מושלם. זה מפרי? זה מושלם. זה מושלם. עכשיו, יש פה הרבה דברים שהרשימו אותנו, הכל נראה נהדר, אבל... אנחנו באנו לפה בשביל מנה אחת מאוד מאוד ספציפית. מנת שחיתות! את מתקמצנת, אבל... אוקיי, מה זה? בא לי את ה... אוריאו. נכון! יובל עושה את זה יפה ומקצועי, אני רק שמה כמויות. וכאן... זהו! יאללה, בואו נאכל. לא, רגע. קצפת. גלידות! מה קרה לכם? גלידות? מה זה? אין דבר יותר קיצוני בכל קנה מידה ממה שהולך פה. לחיים. לחיים. זה פשוט נימוך וטעים ברמות. זה הפנקק הכי טעים שאכלתי. אתם גם לא יודעים את זה, אבל הוא היה על האש 20 דקות, נכון? 18 דקות. הוא כאילו מתבשל. הוא פלאפי כזה ומושקע ולא סתם. לא סתם, שום דבר פה לא סתם. אנחנו גאות להצהיר שהמנה הזאת קיבלה מאיתנו שלושה כוכבי וישלן, חד משמעית. אם היה אפשר לתת 5, אז היינו לתת 8. זאת מנה מושלמת, בלי קשר לטבעונות. לגמרי. כי אין פה קשר לטבעונות. אני לא חושבת שאם היה עובר פה מישהו, היה מעלה על דעתו שהמנה הזאת היא טבעונית. כמו בכל ביקורת שלנו, יש כאן הטבה לחברי ויגן אקטיב, וההטבה הזאת, החודשית, היא מטורפת. 40% הנחה לכל מי שהגיע החודש לטעום את הטירוף הזה. קצ'ינג! זוכרת את האתגר שלנו של לסיים את זה? כן, היה... אז פחות. לא נראה לי ש... בוא נקרא לאשקלון, כמו שאמרנו. חבר'ה, בוא...